איגרת הרמב"ן ששלח לבן שלו, ושם כתב לו, ביום שתקראנה יענוך מן השמיים. אין אדם שלא רוצה, לא שואף, שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתו. והרמב"ן כותב סגולה לבן שלו. הוא אומר לו, אם תקרא את מה שכתוב, ואם תיישם את הנאמר, יענוך מן השמיים. והוא התחיל את האיגרת שלו, שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. על זה כבר התייחסנו. ממשיך הלאה ואומר, דבר ראשון, תתנהג תמיד, לדבר כל דבריך בנחת, לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס. הדבר הראשון, האדם מתייחד בדיבור שלו. מה ההבדל בין אדם לבעל חי? בדיבור. איך הפסוק אומר? ויהי האדם לנפש חיה בדירת העולם? אומר התרגום, ויהי האדם לנפש חיה רוח ממלא לה. כוח הדיבור. הדיבור זה מקשר אותנו בינינו לבין החברים, לבין הסביבה, גם בינינו לבורא עולם. אמר שלמה המלך, מוות וחיים ביד לשון. מוות זה הרס, זה חורבן. חיים זה בניין, זה עולם של חיים. איפה היסוד? ביד לשון. איך אדם מדבר? איך מתייחס? תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת. זה לא פשוט. תתנהג תמיד. אדם צריך לעשות חזרות על הדבר הזה. לעבור קורס מזורז אישי. שאני תמיד אשתדל לדבר בנחת. לא בצעקות, לא ברמת קול. כי הדבר הזה יוצר עולם חדש בנפש האדם. בנחת. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת. לכל אדם ובכל עת. מה זה לכל אדם? גם כשהוא פחות ממך, גם כשהוא צריך אותך, אמרו חכמנו, אפילו אני שצריך צדקה, ואתה נותן לו כסף בצדקה, אתה מקבל שכר. יש שש ברכות. שאדם נותן צדקה מתברך, והמפייסו לא נותן לו כסף, כי אין לי כסף. אני אותו מפייס, מדבר איתו, תשמע, השם יעזור, יש גלגל בעולם, מנסה להפייס את העני, זוכה ל-11 ברכות. לכל אדם, כל אדם שאתה רואה אותו, תמיד תנסה לדבר איתו בצורה יפה. מענה רך, ישיב חמה. פעמים אדם כועס עליך נורא, רוצה להתפרץ עליך. וכשאתה תדבר איתו בנחת, ככה בצורה יפה, לאט לאט, פתאום אתה מגלה שהשני יורד לו כל המחשבות הלא נכונות. מפתח של החיים. סוד הדיבור של האדם לדבר בנחת. וברגע שהוא פוגם בזה, ברגע שהוא קצת מזלזל בזה, הוא גולש לעולם אחר. תמיד לשים מול העיניים
מוות וחיים ביד לשון. יש גמרא מאוד מעניינת במסכת תענית. הגמרא מספרת על רבי אלעזר בנו של רבי שמעון. מדובר פה על תנאים. תנאים זה קדושי העליון, זה צדיקים. פעם אחת הוא חזר מבית רבו, למד מלא תורה, הרגיש שהוא נמצא בעולם רוחני מאוד גבוה, והשמח שמחה גדולה. והנה הוא הולך על שפת הנהר, הוא פוגש באדם אחד שהיה מכוער ביותר. הגמרא קורא לו בן אדם מכוער ביותר. אדם נראה אולי גמד, אולי צורה שלו חיצונית מאוד מאוד לא רגילה. אותו אדם המסכן הזה, המכוער, אמר לו לרב רבי אלעזר, שלום עליך רבי. מחייך אליו. הוא הסתכל עליו. והוא ראה שהוא מכוער. הוא אמר לו, רקע, כמה מכוער אותו האיש? אולי כל בני עירך מכוערים כמותך? אמר לו, תסתכל, אתה מכוער. אולי כל מי שאתה גר איתו באותו אזור, באותו מקום, גם כמוך נראים כזה צורה מאוד לא יפה? אמרו את זה רגע אחד. ענה לו, כבוד הרב, לך לאומן שעשה אני, ותאמר לו, כמה מכוער כלי זה שעשית. אתה אומר שאני מכוער? אני את עצמי יצרתי? שאלו אותי איך אני רוצה להיראות? יש יוצר האדם, הקדוש ברוך. אם אתה אומר שאני מכוער, הכלי, כנראה שהאומן לא בסדר. לך לאומן שעשה אני ותאמר לו, כמה מכוער זה שעשית? אומרת הגמרא, הרגיש בעצמו שפה הוא טעה, פה הוא טעה, ירד מהחמור, התנצל לפניו, התחיל להתרפס לפניו, בכה לפניו, תסלח לי, תמחה לי. אמר לו, לא ימחה לך, עד שתלך לאומן שעשה אני, ותאמר לו כמה מכוער כלי זה שעשית. ולא עשה כלום. רבי אלעזר לא ויתר, המשיך אחריו. אומרת הגמרא, מגיעים לעיר הגדולה וכולם מחכים לרבי אלעזר. רבנים, גבאים, אנשי הקהילה. איכשהו מגיע, אומרים לו, שלום עליך רבי ומורי. אותו אדם אמר להם, למי אתם קוראים מורי ורבי? אמרו לו, לזה שנמצא מאחריך. אמר להם, אם הוא רב, שלא ירבו כמותו בישראל. אה, איזה משפט זה. אמרו לו, ולמה? סיפר להם את המעשה. ככה דיבר אליי. ורבי אלעזר היה מוריד ראשו למטה, מתבייש בפני כולם. עד שאמרו לו, לאותו אדם, תשמע, תסלח לו, אדם גדול הוא, טועה לפעמים בלשון שלו. אמר להם, אני אסלח לו בשבילכם, לא לכבוד, אבל שיזהר פעם שנייה, לעולם לא ככה לדבר. אומרת הגמרא, נכנס רבי אלעזר אחרי שסלח לו, ואמר לעולם, יהיה אדם רך כקנה, ולא יהיה קשה כארס, רך כקנה,
ולכן הגמרא אומרת, כותבים ספרי תורה בקולמוס. כותבים ספרי תורה בקולמוס. איזה קולמוס? לא של ארז, שהוא קשה, של קנה שהוא רך. רבי אלעזר היה אדם ענק בתורה, גדול בתורה. ברגע מסוים, הוא לא דיבר בנחת, אה? אז הוא כבר פגם בדיבור שלו. הוא פוגם בדיבור שלו, הוא מסוגל לגלוש ולהגיע לכזה מצב, להגיד לשני כמה הוא מכוער. דרך אגב, רבותינו בעלי התוספות כתבו במקום, מי היה אותו אדם מכוער ביותר? מי היה אותו אדם מכוער ביותר? זה היה אליהו הנביא. ירד בדמות כזאת כדי להוכיח לרבי אלעזר שלא יתייחס ולא ידבר בצורה לא נכונה. לכל אדם בכל עת, כל אדם, תדע לך, לא משנה מהו ומי הוא אדם. ואם הוא עני, הוא ביקש שהוא יהיה עני? ואם הוא חסר לו משהו, הוא ביקש את זה? יש בורא עולם שככה עשה. תתנהג תמיד, לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם. תלמידים, לבנים, בבית, בכל עת. יש זמנים של לחץ לפעמים. אדם בבית שלו, יש זמנים שהוא רוצה לבוא, לכת, אומרת הגמרא, ערב שבת. זה הרי הזמן, כולנו נחוצים בערב שבת. תמיד חסר את זה, חסר את ההוא. לא משנה מתי שבת נכנסת, תמיד חסר משהו. והגמרא אומרת, באדם צריך בערב שבת לעשות ביקורת כשהכל בסדר. לראות אם כל הבית כבר מוכן לשבת. שואלת הגמרא, הסרתן, הרבתן, הדליקו את הנר, אם הכל מוכן לזמננו להוציא את הנורה מהפריש ידר. אם שוכחים, אז כל פותחים דלת, אתה מדליק, סוגר, אתה מחבא. צריך לדאוג, לשים על המתג, כיסוי, שזה כל הזמן מצב של לא דולק, או להוציא את מסובב את המנורה קצת. אז צריך לבדוק אם הכל בשבת בסדר, מוכנים כבר. אומרת הגמרא, גם כשתגיד לאשתך ולבני הבית, הכל מוכן לשבת, למרינו בנחת, לדבר איתם בצורה יפה. למה? בלי לחץ. כי אחר כך לא ישמעו לו את מה שהוא אומר. כל מצב שאתה נמצא בו, לפני ואחרי, אתה שולט על עצמך. להגיד, אני עכשיו מדבר, מבקש, מתייחס, מעביר ביקורת, גם בנחת. איך סיפרו פעם את המעשה המפורסם? היה כפרי אחד, כפרי. שהיה לו בן, לומד בישיבה מקום רחוק. הבן מתקדם בלימוד, אבל רחוק מהבית. והוא כותב פעם בחודש מכתב לאבא שלו. אבא יקר, מה שלומך, מה שלום אמא, ככה, מספר לו. ובסוף, מבקש אבא, אם אתה יכול לשלוח לי כך וכך קצת כסף, הוצאות שאני צריך. הכפרים קיבל את המכתב, הוא לא יודע לקרוא. הלו שכן, מכובד. אמר לו, תקרא את המכתב הזה. שכן פותח, אבא שלום, מה שלומך, איך אתה מרגיש? הוא קורא לו את המכתב, בנועם, בנועם, בנועם. הוא רוצה גם כמה רובלים לשלוח לי. אין לי בעיה, אומר אבא, כזה בן חמוד ויקר. תן לו כסף, כך תשלח לו את זה. פעם מדי חודש, כל פעם. אבא שמח וכולם שמחים. פעם אחת, קיבל את המכתב,
הוא בא לשכן, אם אפשר לקרוא את המכתב, השכן היה נורא עסוק לפני נסיעה או משהו אחר, לחוץ. אין ברירה, נו, מגיע המכתב. אז הוא קורא את המכתב, אבל בטון עם לחץ, למהר. אבא, מה שלומך? איך אתה מרגיש? אתה יכול לשאול לי כסף קצת? אמר השכן, מה? הוא צועק עליי? הוא בקש בכל רם? איזה מי? לא ישלח לו כלום. אם הוא צועק עליי, אני לא אקבל כלום ממני. לא באמת. הוא צעק עליו. זה מכתב, אותו סגנון. השאלה היא איך מגישים את זה? איך מדברים את זה? תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת. לכל אדם ובכל עת. הרמב"ן נותן לנו קו מחשבה, דרך חיים. אל תאמר היום אני לחוץ, מחר אין תירוץ. אתה חייב לעבוד על עצמך, שאני רגוע. איך פעם מישהו אמר, שאתה בא לבית, תגיד לעצמך, לפני שאתה נכנס לאישה ולבית, אני לא רעב, לא צמא ולא עייף. נכנס לבית. שלום, מה שלומכם? אני רגוע. אבל האישה צריכה לדעת שבעלה רעב וצמא ועייף, זה ברור. לא ישר להתפרץ, לדעת איך לדבר. היה אחד מגדולי ישראל, גדולי הפוסקים, קראו לו הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, מגדולי הפוסקים, ענק בתורה. סיפר המלווה שלו, השמש, הוא אומר, הרב מגיע כל יום מהבוקר בצהריים לבית שלו, זה היה בישיבת כל תורה, והייתי רואה שהרב עומד בפתח, מסתדר כמה דקות, מקיש בדלת ונכנס. כל יום. אמרתי, כבוד הרב, יש לך בבית מישהו, אתה מסתדר לכבודו? הוא אומר, כן, יש לי אורחים בבית. אורחים. אמר לו, כבוד הרב, כל יום יש לך אורחים? כל יום קבועים? איזה אורח קבוע זה? אמר לו, בני, אתה יודע מי האורח שלי? האישה שלי בבית. צריכה לראות אותי, בא, לא מוזנח. כמה דקות. אני מסתדר. זה נותן לי הרגשה של התרוממות, התרוממות. ואיך אפשר לו להביא את הגמרא המפורסמת? הגמרא המפורסמת. דוד המלך. מלך ישראל, מלך ישראל. הוא זכה להיות בדרגה שלו. בשמיים יש מרכבה לקדוש ברוך הוא, דברים מאוד גבוהים. אלוהי המרכבה, יש לקדוש ברוך הוא מרכבה בשמיים. והמרכבה הזאת יש לה ארבע רגליים. מחזיקים אותה. מי אלה? אברהם? יצחק, יעקב, הרביעי, דוד המלך. רגל רביעית במרכבה. יש רמז, כתוב פסוק בתהילים, זכור דבר לעבדיך. דבר ראשי תיבות, דוד ברגל רביעית. ואיך הוא זכה? איך זכה דוד להיות בדרגה כל כך גבוהה, כל כך עצומה. אמרו חכמינו, דוד המלך, הוא עבר תלאות, עבר ייסורים, ובסוף, ברוך השם, מלך בירושלים, יהיה הזמן של יישוב הדעת, והנה, והנה. בנו אבשלום, היה לו בן כולו אבשלום, הבן הזה היה יפה תואר, יפה מראה,
ככה קצת, נקרא לזה גאפתן, והבן הזה מרד באביו. מרד באביו. ולא רק זה, עשה מהפך, והוריד את דוד מכיסאו, והוא ישב אבשלום כמלך. פסוק בתהילים. למנצח מזמור לדוד, בבורחו מפני אבשלום בנו, השם, מה רבו צרי. אף פעם דוד לא התבטא, ריבונו של עולם, יש לי הרבה צרות. לא. כל מה שהיה לו. רק כשהבן שלו אבשלום בגד בו. גמרא אומרת מזה, כשיש לאדם בתוך הבית בן, מאכזב אותו. בן הולך בדרך הלא נכונה, זה יותר קשה לאבא להרגיש כזה צער. שון הגמרא, יותר ממלחמת גוג ומגוג, שזה מלחמה קשה מאוד תוך הבית. דוד הולך במדבר יהודה, והנה פתאום רואה אותו בן אדם, קראו לו שמעי בן גירה, זה אדם שהיה שייך מהמקורבים לשאול המלך, שאול היה חמיב של דוד, והוא רואה את דוד, רק ראה אותו, התחיל, אמר לו, מגיע לך, השם ישלם לך. וכתוב שהוא כלל את דוד כללה נמרצת, כללות. לוקח אבנים, זורק עליו. דוד מלך ישראל מקבל ושותק. אמרו לו הידידים הקרובים, דוד, תן לנו רמז, נחתוך אותו. מה הוא פוגע בך? מה זה? אמר להם, הניחוהו, אלוקים אמר לו כלל, תעזבו אותו, תעזבו. דוד התגבר על עצמו. לא הגיב, לא התפרץ. בשמיים הסתכלו על דוד המלך. דוד, אתה כזה, אתה מסוגל לשלוט על הדיבור שלך? כל מה שעושים לך, אתה לא מגיב? באותו רגע אמרו בשמיים, דוד, אתה תהיה רגל רביעית במרכבה העליונה של הקדוש ברוך. נו, לא כדאי? אם חס ושלום, ברגע אחד היה מתפרץ, ובצדק, ובצדק, איך היה הכל נראה? תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם, בכל עת. הניסיון שלנו, לא כשטוב לי, וכשאני מרגיש הכל לפניי, אדרבה. כשאתה לחוץ, כשאתה בצרה, שמה תגלה את היראת שמיים שלך. איך פעם מישהו אמר? המילה לחץ, זה באמת ביטוי של זמן לא הכי נעים. לחץ. האות ה' היא מרמזת לקדוש ברוך הוא, לשם השם. אם נכניס את האות ה' בהתחלה ובסוף, ויהיה לחץ באמצע, מה? נהפוך אותו לאיזה מילה? הצלחה. הצלחה זה אותיות לחץ עם שם השם מתחה בסוף. אם אתה מכניס את שם השם בשעת לחץ, זה הצלחה שלך. בשעת צרה, יש לך מצב שאתה נמצא בצרה פנימית קשה מאוד. תהפוך את הצרה לצוהר. צוהר זה אור, זה מפתח. זה מאיר. אמרו אנשים, לימון הוא חמוץ, הוא קשה לאכילה. אבל אתה יכול להפוך את הלימון ללימונדה. אותו דבר שהוא חמוץ לך, לימון. רגע, קצת
תשים אותו מים, סוכר, נהיה לימונדה. תפקיד האדם להפוך את החיים שלו לאור, להצלחה. מנסים אותך. אתה לעולם לא תוציא מהפה דברים לא נכונים. בנחת, אותיות חתן. נחת זה חתן. איך חתן מדבר עם קלתו? מי שיזכור את הימים היפים שהוא היה עדיין מצפה לדברים אחרים, הכל רגוע, כן, מה צריכה? אני נמצא פה, אה? זה לפני החתונה מדובר. הכל לפניכם. דבר בנחת, אותיות חתן. כמו שהחתן היית דיברת בצורה יפה מאוד, ככה תשתדל. אבל זה לא רק זה. אתה מגלה את הנפש שהשם נטע בך. הדיבור זה כוח עליון. אל תבזבז אותו על דברים קטנים. והגמרא מפורסמת במסכת שבת, ששתי אנשים התערבו ביניהם, מי יצליח להכעיס את הלל. הלל היה נשיא בישראל. דרך אגב, כל ההלכות שהיהדות היא בונה עצמה בהלכה, על פי בית הלל. הלל היה ענב מאוד, רגוע מאוד. שתי אנשים התערבו ביניהם. מי יצליח להוציא את הלל מהכלים שלו? להכעיס. אחד אמר, אני אכעיס את הלל. אני מסוגל להוציא מים מהסלע. אם אני לא אצליח, יתערבו על 400 דינר. שואל הגמרא מסכת שבת, למד א', ערב שבת היה. הלל נמצא במקלחת. שוטף את עצמו, שם סבון על הראש שלו, ערב שבת. אותו אדם מקיש בדלת, צועק, איפה אתה הלל? איפה אתה הלל? כאילו קרה איזה אסון, צריכים את הרב. אמרנו הלל, רגע, רגע, אני יוצא מיד. שאת הגמרא, התעטף, התנגב, ככה, יוצא לקראתו, כן, שב ונשב. אומר לו אותו אדם, אתה הוא הלל, כן. יש לי שאלה גדולה לשאול אותך, תשאל. אמר לו, למה העיניים של תרמודיים, מדינה מסוימת, עיניים סגלגלות, יוצא להם ראש כזה עגול, זה מפריע לי. אז הוא אמר לו, אתה יודע למה שאלה גדולה שאלת בני? בגלל שהמילדות שלהם, המילדות לא חכמות, שולפות את הראש מיד, אז הוא נראה כזה. תודה רבה. אחרי שעה, שוב פעם. שאלה, תצא בחוץ. הלל יוצא, עוד פעם רואה אותו. שב בני, שב, כן. כבוד הרב, שאלה גדולה יש לי אותך לשאול. למה עיניהם של זה תחוטות? עיניים ככה לוחסנות. אמר לו, איזה שאלה גדולה שאלת. גרים בנחלות, והחולות יוצרות מצב של אבק גרגירים בין העיניים שלהם, ככה. טוב, תודה. אחרי שעה שוב פעם מגיע אליו, עוד פעם עם צעקות, עוד פעם הלל יוצא, רואה אותו עוד פעם. בני, מה אתה שואל? שאלה, עוד שאלה. אולי תכעס, לא כועס. למה רגליהם של אפריקאים רחבות? הוא הסביר לו, גרים בין בצעי המים, במקום שאין להם בצורה שהליכה נכונה. הלל לא יוצא מהכלים שלו. אומר לו, אתה הוא הלל? אומר לו, כן. נשיא בישראל? אומר לו, אל ירבו כמותך. למה? שבגללך הפסדתי 400 זוז. אמר לו, כדאי הוא הלל, תפסיד עוד 400. והלל לא יכעס. ערב שבת, שאלות מן הירח. זה אותך מעניין עכשיו. לא אמר לו כלום. שב בני, שב. אם הגמרא מביאה את זה. הלל נשיא בישראל. אדם פשוט מנסה אותו, הלל לא יכעס. זה לכל אדם. קצת לעצמנו ניקח מוסר השכל. אם רוצים אנחנו
טיפה לגלות את הנפש שיש בנו, לעורר בסביבה עם האישה, עם הילדים. אומר הרמב"ן דבר ראשון, תתנהג תמיד, תמיד, לדבר כל דבריך בנחת, לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס. אי רצון. שניישם את זה קצת. נחשוב על המפתח של החיים, הפה שלנו, מוות וחיים, ביד לשון, ראשי תיבות מבול, מם בית בבלמת. סוד החיים זה האדם, הדיבור שלו, הנועם שלו, הדרך שלו. יהיה רצון שבזכות שנשמוע על הפה שלנו, על הדיבור שלנו, בורא עולם, ישמע תפילתנו, יקבל בקשתנו, ונזכה לשלמות, אמן ואמן.